הוא לא כל זה רק אפשרי, הוא אומר זה מחויב. מה זאת אומרת, אני הולך לעבוד? מחויב שאני אעבוד. מחויב, אבל אי אפשר בלי לעבוד, נכון? אוקיי, מחויב לעבוד. בסדר, מחויב לסבול, גם מחויב. חייב לי לתפוס. עכשיו אני מסביר לך, תקשיב, זה מדויק, וזה יביא אותך למצב שאתה 100% מהזמן נמצא בחוויה. לא 99.9, 100% בחוויה של 100%. 100% מהזמן, עכשיו, איך עושים? ביום יום, בפעולות. אתה, לכן, פה מה שלומדים זה הקאט הכי קשה בעולם. למה? כי זה איתך 24 שעות. זה לא במדיטציה. 24 שעות, כל פעולה, כל זה, מה אני עושה? למה? זה כאילו נכנס, זה כאילו ממלא אותך, סוגר אותך מכל, סוגר אותך הרמטית, דוחף אותך החוצה. מוציא אותך, כאילו מצמצם אותך, עד שמעיף אותך החוצה מהמקום. מה הסיבה שאם הגעת למקום הזה שאתה מדבר עליי מהעבודה, זה מתפוגע לך. הגעת לשם לקום חלקי ואיזו רק מסוים. רגע, אני רוצה להסביר, אני רוצה להסביר עוד פעם. אתה אומר, למה אני הולך לעבוד? לך לעבוד. לא רוצה, אל תלך. גם קודם הייתי, אם היית רוצה, לא רוצה, עכשיו בואי נתנס. רוצה ללכת לעבוד, לך לעבוד. אבל למה אני הולך לעבוד? למה? מה הסיבה? כי ככה, כי ככה, כי ככה. הסיבות. אז אתה מודע להם? השאלה היא... אני לא חושב עליהם, אבל אם אני אתחיל... תתחיל לחשוב. יפה, רגע, הנה, קיבלנו... תתחיל לחשוב עליהם, אוקיי? תתחיל לחשוב עליהם. לא, לא, תקשיב, אם לא היית חושב עליהם בכלל, תקשיב, לי יש פתרון יותר פשוט. שאתה הולך לעבודה, אל תחשוב למה אתה הולך לעבוד, אבל אפילו אל תחשוב על זה שאתה הולך לעבוד. אתה יכול לא לחשוב על זה שאתה הולך לעבוד? אתה יכול ללכת לעבוד בלי לחשוב על זה שאתה הולך לעבוד? אתה יכול ללכת לעבוד ישר בבית? אני לא יכול, מה, אני הולך לעבוד בלי לחשוב? אני יכול דבר אחד כן נגיד, שאני נוסע באוטו לפעמים. צופה. לא, אני לא חושב איפה אני הולך, היום אני שוכח. לא, בצד לי, אני צריך פה לפתור, אני מסכמצה לי מחשב. לא, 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 אז אני אומר, לא, אבל זה לא טוב, כי אז אתה שוכח. יש שני קצוות, יש, אני הולך לעבוד, ואני לא שואל את עצמי למה אני הולך לעבוד, אני אפילו לא יודע שאני הולך לעבוד. אם אתה שם, סגרנו את הנושא, בסדר? לא סגרנו, כי זה מתפוגג. שאתה לא יודע, שאתה הולך לעבוד בלי לדעת שאתה הולך לעבוד, אז מה הבעיה? זה חוזר לך. זה עוד פעם אתה נופל משם. את הלכת לעבוד בלי לדעת שאת הולכת לעבוד? לא יודעת, היום מדברים איתך, מבחינתך היית בכלל במקום אחר? כל היום. אז איך עשית פעולות? אולי לא הלכת לעבוד, איך את יודעת שהלכת לעבוד? אוקיי. מה, רק עשית פעולה? הייתי שם ב-100% הייתי ב-90% גם וגם, סלם, אני דבר. רגע, ובגלל שאני יודע שאתה לא מצליח ללכת לעבוד בלי לדעת שאתה הולך לעבוד, בגלל שאתה לא מצליח להיות קיים בלי לדעת שאתה קיים, בגלל שאתה לא מצליח להגיד אני בלי לדעת למה אתה מתכוון, בגלל שאתה לא מצליח להגיד אני קיים בלי לחשוב על עצמך, בגלל שאתה לא מצליח, לכן אני אומר לך, תקשיב, אתה לא מצליח לא לחשוב על עצמך, תתחיל לחשוב על עצמך יותר. למה, מדוע, מי, איך, מתי, ואז אתה מתחיל לקבל תמונה יותר רצינית, מה האינטרסים, מה השיקולים, אבל... עכשיו, אבל מה נותן שבן אדם אומר למה אני הולך לעבוד? מה זה נתן לשאלה? שהוא חווה את העבודה אחרת. כי אם קודם הלכתי לעבוד כי אני חייב, אז חוויתי דבר אחד. אם אני הולך לעבוד כי 50% אני חייב ו50% אני רוצה, שגם רוצה זה חייב. אוקיי, אני חייב זה רוצה. כשאני הולך לעבוד, אני משאיר את השכל בבית. אני מסביר עוד פעם. אני רוצה שתגיע למצב שאתה תשאל מספיק פעמים למה אני הולך לעבוד, וכל תשובה שתהיה לך, ולמה אני רוצה את זה, ולמה זה, עד שאתה תגיע, אני לא הולך לעבוד יותר מאשר הולך לעבוד. אתה תגיע לזה, שתלך עד הסוף. מחויב שזה נכון, לא מחויב שזה נכון. לא, הבנתי. זאת אומרת, אני קם בבוקר, אני הולך לעבוד. למה אני הולך לעבוד? אני הולך לעבוד בגלל שמשעמם לי כרגע בבית, בגלל שאני רוצה כסף, בגלל שאני צריך לנסוע לטיול, כסף, והתחייבתי. עכשיו פה אני כאילו תקוע. יפה, אז מה עושים? עושים את אותו דבר, עוד פעם על אותו דבר. מה זאת אומרת? הבאנו ארבע תשובות. עכשיו, למה זה, למה זה, למה זה, למה זה? עוד רמה. למה זה, למה זה, למה זה, עד שמגיעים לסוף. אני לא אזכור את ארבע התשובות. אבל שני, בנייה. אז כך אחד. כך אחד. כך אחד. למה אני הולך לעבוד? מה הראשון שקפץ? כסף. מה שבא לך זרוק? אם אני אוהב בשביל כסף, למה אני צריך כסף? רגע, רגע, תעצור. האם אתה, נגיד שעכשיו אתה הולך לעבוד, מישהו מקלל אותך, נניח. עכשיו, אם אתה עובד שם בהתנדבות, ואו שאתה חייב לעבוד שם, אתה חווה אחרת את זה שקיללו אותך, נכון? נכון. יפה. עכשיו, אם אתה מבין שאתה הולך לעבוד רק בשביל איזה משהו, או שאתה זה, אתה חווה אחרת. עכשיו, כשאתה מודע למה אתה הולך לעבוד, אתה חווה אחרת את העבודה. אנחנו סגורים על זה? ברור.
עכשיו יכול להיות שאתה חווה את זה יותר רע, כי אם אתה אומר אני הולך לעבוד כי אני חייב את הכסף, עכשיו אתה עוד יותר רע, כי אם פעם אמרת לסליחה, אני לא חייב לעבוד, אני סתם הולך לעבוד, עכשיו אתה אומר לא, אני הולך לעבוד כי אני חייב את הכסף, עכשיו אתה מרגיש עוד יותר רע. יש לצד לפה ולצד ששם, אבל. כי יש בן אדם שאומר אני הולך לעבוד בשביל הכיף, ואז הוא ברגע, למה? יש לי ברירה? אני חייב, אז עכשיו אני מרגיש עוד יותר רע מזה שאני עובד, אני מרגיש צמצום עוד יותר גדול. עכשיו אתה אומר אני הולך לעבוד, למה אני הולך לעבוד? בגלל זה, בגלל זה, בגלל זה. שאתה לוקח דבר אחד מהם, ולמה אני בכלל רוצה אותו, ולמה הוא חשוב בעיניי, אוקיי? ואז זה ההתבוננות שלך על הסיבה משנה לך את החוויה של העבודה, נכון? ואז קופץ לך עוד תשובות, עוד תשובות, עוד תשובות, עוד תשובות, עד שאתה מגיע לאחד, רגע, עד שאתה מגיע לאחד, ואז כשאתה אומר אני הולך לעבוד, אתה חווה את זה דרך האחד. אתה מבין נקודה? זאת הדרך, זאת הדרך שאתה, זאת הדרך שעובדת 100% כפי כמה שהלכת. תלך 20%, 20%, בדיוק, זה מדויק, זה לא זה, בדיוק. אתה בטוח? שנייה, אני לא רוצה כלום שום דבר. אם אני אקח את מה שאתה אומר עד הסוף, כאילו, אני לא זז מטר. למה? קודם כל תקשיב משהו. אל תיקח את מה שאני אומר עד הסוף, תיקח את הדבר אחד, אל תגיד דברים שאתה לא בטוח מהם. עכשיו שאמרת את זה, התכוונת לזה? מישהו פעם אמר משהו שהוא התכוון אליו, 100% סגור. למה אני עושה עכשיו ככה? זאת אומרת, ברור, אני כל הזמן אני מתכוון למה שאני אומר. גם לזה אתה לא מתכוון, מה אתה מתכוון? מה שתפסתי פה, אתה אומר לי, כל פעולה שאתה לא עושה... למה אתה לא יכול להתכוון? תקשיב, שנייה. תפרק אותה, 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 כמה שאתה יכול לפרק אותה, ובוא נראה לאן תגיע. אני רוצה להוסיף משהו. אני רוצה להוסיף משהו. גם אם בן אדם יישב על הפוליגרף הכי מתוחכם בעולם, גם אם יחברו אותו לכל הפוליגרפים בבת אחת, והוא יגיד משפט, ויגידו לו אתה בטוח, והוא יגיד כן, וכל הפוליגרפים יראו שהוא דובר אמת, זאת אומרת הוא מבחינתו אומר את האמת, אני עדיין יודע שהוא משקר. למה? כי יש בתוכו ספק, מבחינה תודעתית, הוא יכול לחשוב על ההיפוך, אז הוא לא בטוח, ולא משנה, גם כל הפוליגרפים בעולם יגידו, הנה, הוא באמת מתכוון למה שהוא אומר. הוא לא יכול להתכוון למה שהוא אומר, ב-100%. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שפעם אחת תנסה להגיד משהו שאתה בטוח בו. שאתה סגור עליו. אז אני לא אגיד הרבה. אני לא יודע מה להגיד. אני לא סגור כמעט על כלום. למה? רגע, קודם כל, מה רע בזה? אם אני, כאילו, אם אתה מדבר, שאתה רוצה שאני אגיד משהו מהמוחלט, מהאמיתי של האמיתי, אתה בטוח בזה? אם עשיתי ככה, אני גם, זה יותר מדי. עכשיו, ולמה אתה אומר את זה? בזה אתה בטוח? כי ככה נראה לי. עכשיו, למה מה שהוא אומר זה לא נכון? למה מה שהוא אומר זה לא נכון? כי במוחלט, אין דבר כזה מוחלט. אז כבר אני לדוגמה מדבר איתך במוחלט. כי אין דבר כזה מוחלט בכלל. אתה מניח, מאמין, שיש מוחלט ביחסי. מה שאתה אומר, אם אני אצמד למוחלט, איך אני יכול לדבר? אבל זה גם, זה עצמו אמונה, לא מוחלטת. כי אם היית במוחלט, מוחלט, מוחלט. הנפרדות, שזה גם מוחלט. במוחלט אין דבר כזה מוחלט. במוחלט אתה לא מחפש את המוחלט, ולא אכפת לך מהמוחלט, וזה לא עניין לך מהמוחלט. אתה יודע? מוחלט? עכשיו תקשיב, אני רוצה להגיד עוד פעם. זה לא אמרתי לך אל תדבר, אמרתי אל תגיד דבר שהוא לא נכון. אל תגיד, יש בעיה, תגיד נראה לי שיש בעיה. זה כל כך קשה. אל תגיד הוא לא בסדר, תגיד אני חושב שהוא לא בסדר. תהפוך את כל החוויות שלך לסובייקטיביות. עד כדי כך, שגם... ואז אתה אומר בעצם כלום. ואז אתה אומר את ה... ואז אתה אומר גם כלום. אתה מסוים בכל אמירה שלך, בעצם אין כלום. ואז אתה גם באחד וגם בכלום. וגם במציאות. נסביר עוד פעם. אם אתה אומר יש פה קיר, שאני לא אומר מה אתה אומר לאחרים. לאחרים תגיד יש קיר, בסדר? אם אתה מסתכל, אתה אומר, יש פה קיר. מה זאת אומרת? יש קיר. אם יש פה קיר, אם אתה חושב שיש פה קיר מבחינה אובייקטיבית, פירושו שאתה אומר, אני יודע שיש משהו שאני לא. כי אני זה לא הקיר. אז אני חסר. אתה אמרת, אני חסר. ואם אני אומר, אני... אם מלעד את עצמך. אבל אם אתה אומר, אני חושב, רואה קיר, אולי אין. מה בעצם עשית? כך לדבר ברחוב, אני חושב שאני רואה קיר. אני מציע לדבר עם אנשים ברחוב.
אני מקשיב, אסביר לך עוד פעם, אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב, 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 אני אסביר לך עוד פעם. אני, נגיד שעכשיו נופל עליי אבן, למה אני בורח? לא בגלל שנופלת עליי אבן, אלא בגלל שאני חושב שנופלת עליי אבן. למה אני יוצא, רגע, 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 למה אני יוצא מפה ולא משם? לא בגלל שפה יש דלת ופה יש קיר. כי אני חושב שיש פה דלת, ואני חושב שיש פה קיר, ואני פועל לפי מה שאני חושב. אבל זה לא אומר שזה באמת ככה. מצוין, מסכים איתך. יפה, אבל אם אתה חווה את זה, אם אתה מבין את זה מול עצמך, אז אתה מבין שהבאמת, אז מה באמת? לא יודע, רגע, אז מה באמת? אבל אני אפילו לא חושב ככה, אני צריך לחשוב כדי שזה יקרה ככה, אני יודע שזה ככה. אתה יודע שזה ככה? ברור שככה, אני חושב, זה מה שאמרתי לך מקודם. אני חושב שיש פה דלת, אז אני כן, זה דלת, אני חושב שיש פה קיר, כן, אני חושב שאתה פה, אז אני גאה מדבר איתך. אני חושב שאני רוצה משהו, אז אני מדבר. אני חושב שאני קיים. גם בגלל שאני חושב, אני חושב שאני קיים, ואני חושב שיש אני, ואני חושב שיש הערה, ואני חושב שיש משהו, ואני חושב שאני רוצה. ואני חושב שאני צריך, ואני חושב שאין כלום. ואני חושב שאין, אין. הכל מתחיל מה, אני חושב. ומה באמת? שמץ של מושג. יפה, יפה. עכשיו, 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 עכשיו. את הדבר הספציפי הזה, את ההבנה הזאת, אם היה לך את זה תמיד... ועוד משהו, זה רגע, רגע, זה אני, כי אני חושב, אני מדבר איתך, זה עוד דבר. תקשיב, שנייה, תקשיב, תקשיב, תקשיב. במקום שאין לי שמץ של מושג, אין שאלה, אין תשובה, אין בקשה, אין רצון, אין פחד, אין שמחה, אין כלום, נכון? במקום של אין לי שמץ של מושג, אין כלום. כאילו אין שום, אין שום יתרון, אין שום וסרון, אין לי שמץ של מושג, נכון? אנחנו מסכימים? עכשיו, אם באמת ביום יום, כשאתה עושה פעולות, היית מודע למה שאמרת עכשיו? לא. אז היית עושה את כל החיים, אבל בתוכך, אני לא יודע. אז אתה גם בלא יודע, באחד, וגם בעושה. אני שנים לא יודע. זה לא באמת... אתה הבנת למה אני מתכוון? לא, לא, לא. עכשיו, איך בן אדם גורם לכך? עכשיו, איך בן אדם גורם לכך שביום יום הוא יהיה במקום שהוא היה בו עכשיו? איך גורם לכך? על ידי שעושים את מה שעשינו עכשיו. מה עשינו עכשיו? שאלנו אותו שאלות. חידדנו, ליבנו, הבנו. אוקיי? מה אני אומר? ביום יום. אתה שואל את עצמך, בטוח, לא בטוח, אני רוצה, אני לא רוצה, לא יודע. עכשיו, מתוך הלא יודע, עכשיו תלך לאכול. אתה מבין? כאילו, תודה שאתה לא יודע. הבנת? כן. אבל עוד פעם אחיזה. תקשיב. אני חושב שהבנתי. לא, אבל אני מדבר רצינות. לא, אני מסתכל. תהיה מדויק. כן. נגיד לדוגמה, אתה רואה, אל תגיד הוא צודק, תגיד אני חושב שהוא צודק. עכשיו, אבל זה ברור. זה לא כל כך ברור. אם זה היה כל כך ברור, לא היה מריבות בעולם. אם תמיד היה ברור שזה רק אני חושב שהוא צודק. בסדר. אני, מה זאת אומרת? אתה גנבת לי. לקחת לי. אני חייב... אולי לא. אני חושב שזה ככה. אז בוא אני אקח את זה לקוב אותי פה, אתה יודע. אני חושב שאתה פה. אני חושב שאני רואה אותך. עכשיו, רגע, אבל אני לא, אבל אני אסביר לכם משהו. זה לא באמת בסוף, זה לא אני חושב ש. בסוף זה אני לא יודע, וזה.